ברוכים הבאים לחדשות הטבעונות, התוכנית שבה המיקרופון בידיים שלנו. היום בחדשות הטבעונות נדבר על המסע הטבעוני, יום העצמאות, יוזמה הלכתית לקידום צמחונות, ערב הרצאות מצולמות וכן סדרת הפגנות מיוחדת. הישארו איתנו. לקראת הפגנת ענק שתתקיים בקיץ נערכות 5 הפגנות מקדימות. כל אחת מוחה על אחד מהנושאים אותם תאגד ההפגנה הגדולה. ב1 למרץ התקיימה ההפגנה הראשונה למען חיות המשק ונגד משרד החקלאות. ביום שישי, ה-25 באפריל, נערכה ההפגנה השנייה נגד העונשים הקלים למתעללים בכלבים וחתולים מול בית המשפט בתל אביב. המפגינים קראו למערכת המשפט והאכיפה להתעורר ולהוקיע את מקרי האלימות ההולכים וגוברים נגד בעלי החיים חסרי הישע ברחובות. בהמשך התקיימו הפגנות נגד ניסויים בבעלי חיים, תעשיית הפרווה ותעשיית הבידור. עדכון המסע הטבעוני של עמותת ויגן פרנדלי ותנו לחיות לחיות. המסע החל בקריית שמונה, כאשר המשאית עוצרת וחונה ב-26 ערים שונות. בכל תחנה מוקרנים על מסכי הענק סרטונים החושפים את הנעשה במשקי בעלי החיים. אל נקודות העצירה מגיעים מתנדבים המתגברים את דוכני האוכל וההסברה ומנהלים עשרות שיחות עומק עם עוברי האורח. החוויות המרגשות של הצוות מתועדות בדף המסע הטבעוני בפייסבוק. בין החוויות מסופר על דיונים עם אנשים שמעולם לא שמעו על טבעונות, וכן על קצין ביטחון שהגיע בשביל לפנות את המשאית ממתחם בקריית מוצקין, אבל כשהתקרב למשאית הוא קפא מתדהמה ונשאר לשמוע עוד על הנושא. המשאית עושה בימים אלו את דרכה לדרום הארץ לקראת סוף המסע באילת. ב-23 באפריל התקיים ערב של הרצאות קצרות בנושאים הקשורים לטבעונות וזכויות בעלי חיים. הערב, בו התארחו כ100 מוזמנים, כלל מרצים שונים שדיברו על נושאים מגוונים: חוק צער בעלי חיים, תזונה טבעונית בריאה, טבעונות ויהדות, על הקשר בין משק החי לפגיעה בסביבה, על תפיסת האדם את העולם הלא אנושי, קשר בין תזונה ומחלות, הרצאה בערבית על זכויות בעלי חיים והרצאה על קולינריה טבעונית. את הערב הנחתה סיוון פרדו, בעלת הבלוג The Vegan Woman, וחוץ משלל ההרצאות, הערב גם הוכיח את יכולת המטבח הטבעוני בכל הקשור לכיבוד, עם עזרה מהבייק בייקרי, פינק ליידי, שרה הורניק, אלמה דברים טובים מהתנור, פחמימות ושורשים. כל ההרצאות צולמו במטרה להעלותן לרשת על מנת שישמשו כחומרי הסברה שיהיו נגישים לכולם. איסור צער בעלי חיים הוא מצווה חשובה בתורה. על מנת שלא לצער בעלי חיים נקבעו הלכות כשרות למזון מהחי שאמורות להפחית את הסבל של בעלי החיים, אך בפועל גם בתעשיות הכשרות של מזון מהחי נוהגים כלפי בעלי חיים באכזריות. צעירים מקבוצת רבני הציונות מקדמים בימים אלו יוזמה חדשה בשם צמחונות הלכתית, וחבריה טוענים כי ההתעללות הנהוגה ברוב המשקים המתועשים כיום פוגעת בכשרות. גם הרב מצגר, הרב הראשי לישראל, הגיב על תחקיר כלבוטק במשחטת אדום אדום, וטען כי דפוס הפעולה שנראה בתחקיר נוגד את ההלכה היהודית ואת המוסר האנושי. לאחרונה פנו חברי היוזמה לעשרות רבנים מובילים וחשפו בפניהם את העדויות המדאיגות. במכתב לרבנים צירפו את פסיקתו של הרב אליעזר מלמד לפיה יש להתייחס אל בעלי החיים ברחמנות ובהגינות, וישנו איסור מן התורה לצער בעלי חיים, ולא רק לצער אותם אסור, אלא אף מצווה לטרוח כדי להסיר מהם צער. בכל עת שאדם רואה חיה סובלת, מצווה עליו לנסות להצילה. רבנים שנחשפו לסרטונים הקשים של תעשיית בעלי החיים הפסיקו לאלתר לצרוך מוצרים מן החי מחשש של פגם בכשרות. לדוגמה, הרב יהושע אנגלמן הצמחוני מסיבות אלו. הרב רוזנצוויג מסביר כי ראיית בעלי החיים כמוצר וההתייחסות התעשייתית אליהם מנוגדת לתפיסתו והוא נמנע מלאכול בשר. אנשי יוזמת צמחונות הלכתית מקווים כי המודעות והרגישות לנושא תעלה, וכי דתיים נוספים ואף רבנים יצטרפו ליוזמה החדשה. ברחבי הארץ נהוג לחגוג את יום העצמאות באמצעות שלילת העצמאות של בעלי חיים וצלייתם על האש. מנגד,
אירועי מנגל טבעוניים צוברים בשנים האחרונות פופולריות. אז מה טבעונים צולים על המנגל? עד שטבעול יוציאו את הביצים מהמוצרים שלהם, אפשר לקנות המבורגרים וקבבים טבעוניים של חברת טבע דלי, ונקניקיות טבעוניות ברשת הבודה בורגר. בבלוגים שונים אפשר למצוא מתכונים למנגל טבעוני, קציצות, בורגרים, שיפודי ירקות, פטריות, סייטן, טופו ועוד. גם עמותת ויגן פרנדלי מציעה אלטרנטיבה טבעונית, מנגל טבעוני בגני יהושע. במתחם יהיו 3 אוהלים שבהם יועברו הרצאות וסדנאות בנושאים שונים, במתחם משחקים ענק לילדים. בנוסף יתקיים מופע סטנדאפ של עמית זד שכבר הפך למסורת. עד כאן חדשות הטבעונות להפעם. תודה שהייתם איתנו, אתם מוזמנים לבקר בדף הפייסבוק שלנו ולהתעדכן בחדשות השוטפות. נתראה בעוד שבועיים.